ערב טוב. פודקאסט אבי בן. ערב טוב בן, אנחנו פה בעיינות, פודקאסט, ערב חשוב ביותר. יום לפני, הכל הולך, הכל נע, הכל זז בעיינות. מה אתה חושב על העיינות, בן? הרבה עצים, הרבה ירקת. תסביר. ירוק, עצים, בית ספר. יפה מאוד, בן. תשובה יפה, אבא אוהב. מה אתה חושב על הקבוצות? מי ייקח מחר בהכל הולך, הכל נע, הכל זז? בן. איזה קבוצות יש? מה, שכחת את הקבוצות? קשה לי להיזכר, אבא. נסה להיזכר 5 שניות, אני נותן לך. לפיד. לפיד זה טוב. לפיד זה רמה גבוהה. מה אתה חושב על קבוצת תבור, נגיד? קשה לי, הרבה סינים. הרבה סינים, אבא. קשה לי לעבור שם, קשה לי עם הסינים. כן, סינים זה קשה. אבל הם חמודים. אסה, אילי, יפן, ג'פניש, קוניצ'ואה. מה? מה אני צריך להגיד? מה הייעוד שלך בחיים? מה אתה רוצה? מה? אני רוצה להיות רקדן בלט. מה? מה יצא ממני? מה זה? זה אני? בושה. שפעם אתה מזלזל לי בקוניאק? אני ניסיתי. בוא אני אלמד אותך איך לשתות את הקוניאק. לשתות. אתה תופס אותו. תפוס אותו. יד שמאל. יד ימין. תעשה את זה בגבון! באמצע שאני עם הקוניאק. זרד באוויר בבקשה. מוריד משקפיים. כי אתה צריך להיות טושטש. תוריד משקפיים! בסדר. לוקח את הפה קרוב לכוס. ושותה כמו מלך. בלי רעש כמוני! אבא. איזה סיוט! בן, אתה פה? כן. אבא אוהב, איזה סיוט, איזה סיוט, בן. מה, הבלט שלי זאת הבעיה? הכל בסדר איתך, אתה ילד טוב. אבא אוהב אותך נוראי, אבא אוהב. וואו, אתה יודע איזה ביצים יש לאבא שלך? לאבא שלך יש ביצים של בת יענה, שרוצים לעשות עם הביצים של אבא שלך שקשוקה. לא נשאר מקום לרסק עגבניות ולרוטב. מה יצא לי מהחבילה? איזה חלם משובח יש לי. אבל הפעם החמיץ. רקדן בלט פי! אל תדאג נאורי, אבל אני אוהב אותך כמו שאתה. בוא שנייה בן, אני רוצה להגיד לך משהו. בוא. לא משנה מי אתה, לא משנה מה אתה, לא משנה איזה בלט אתה. תהיה מי שאתה רוצה, העיקר תהיה בעיינות. בעיינות בן. אין על העיינות. בסופו של דבר, זה המקום הכי טוב בעולם. בעיינות בן. שב אחורה, תהיה נינוח. בעיינות בן. כל מי שבא יצא מוצלח. בובליל, חודרה, נתן, אריסון, כל מי שאתה רוצה. העיינות זה המקום לפתיחת הדלתות. אוהב אותך בן. אחלה פוסקס. אבל אבא, כל הפודקאסט חיכיתי לשיר. אמרת שיש שיר
ונשיר בסוף. מה עם השיר? יפה בן, יש לך זיכרון טוב. הפקה, תביאו לי פה את הגיטרה בבקשה. אם כבר שיר, אז עד הסוף. בוא נשיר ביחד סימפוניה בן. إله המלכה. צרף אליי בן! הילה, אני אוהב אותך. בקול! גם לא ידבן! הילה! אבא הם! אנחנו מתגעגעים אליך כבר עכשיו! אל תעזבי! הלך לי! אל תמקבל! בוא נשיר. בוא נשיר בן, שיר טוב. הכל בסדר. אז תשאיר אתה הבא, קשה לי קצת הדמעות מחזיקות אותי. אבא אוהב. הילה! אוהבים אותך הילה! את היית הנשמה! לפיד פה! הכל זז, הכל נע! שלח מהנשמה! נאורה הצטרף לאווירה! הרגת אותי אבא, הרגת, אתה לא מבין מה עשית לי. אבא אוהב, עיינות, 2026. לפיד אוהבים.